זה התחיל. אוקיי, אז שלום לכולם, איתכם פלאש או פליקס. כן, אז קצת על ערוץ וכל הדברים האלה. אז כן, דבר ראשון, הערוץ בעיקר יעסוק במיינקראפט, ואני לא יודע, אולי אני אעשה כל מיני let's build, let's plays ועוד. אני אנסה לעשות כמה שיותר דברים בשביל הערוץ. מי שיודע, let's build זה כל מיני בניות של בתים, פיקסל ארטים וכל מיני דברים כאלה, ו-let's play זה סורווייבלים. אבל מה שאני עושה זה לא סתם סורווייבל, כי הסורווייבל הרגיל כבר נראה לי כבר סתם חרוש, אז אני עושה סורווייבל עם מודים, והעונה הראשונה לא ממש הלכה לי, לא ממש אהבתי אותה. ובעונה השנייה בעיקר אנחנו נעסוק בטינקר קונסטרקט, אולי יהיה גם טאונקראפט 3, יש שם את הטווילייט פורסט, קיצור נראה. אז קצת עליי בינתיים, קוראים לי דניאל, אולי אתם יודעים, אני בן 15, אני לא משקר, ומה עוד? אני לא יודע. כן, אז פלאש, כפי שאתם יודעים, זה השחקן שבינתיים אני שיחקתי איתו, ופליקס, בוא נגיד שזה כמו סוג של אח שלו. כן, אח שלו. אם אתם רואים עכשיו, יש את התמונות שלהם ביחד, שם, אני לא יודע איזה תמונה, אבל קיצר אתם רואים אותם עכשיו ביחד. אז מקווה שעזרתי לכם, תצפו עוד, ומה אני אגיד? Gay!